אני באמת חושב שהיינו יכולים לעשות את זה אולי שבוע לפני או עשרה ימים לפני אם לא היה את האירוע המשונה בין שני השרים של שר האוצר ושר הכלכלה שכל אחד הסתובב בכנסת עם המצגת משלו. זה באמת, אני לא זוכר אירוע כזה. אבל כך או אחרת, טוב שאנחנו מגיעים לרגע הזה. אני חייב להגיד שמהרגע שהתבקשתי על ידי הרב גפני להיכנס לאירוע יחד עם כל חברי הוועדה מול האוצר, התגייסתי באופן מלא, ללא היסוס וללא כל שיקול פוליטי, ובאמת עבדנו ביחד. עבדנו ביחד כי המתווה הראשוני הוא באמת לא היה טוב. אני אפילו לא מדבר על הסכום עצמו, הוא פשוט לא היה טוב מקצועית. ואני רוצה לספר לכם מה השתנה מאז שנכנסנו לאירוע. קודם כל, המתווה עצמו הוא גדל מ-4.5 מיליארד שקל לחודש ל-17 מיליארד שקל בחודשיים. זה כמובן, זה, זה תלוי בהיקף הניצול, אבל זה סדר גודל של הסכומים. תקרת הפיצוי לעסק עד 100 מיליון שקל גדלה מ 300 אלף שקל ל 600 אלף שקל, ומדרגה גבוהה מ 900 אלף שקל ל-1.2 מיליון. תיקנו את מינימום המחזור השנתי לקבלת פיצוי מ-18,000 שקל ל-12,000 שקלים, כך שעוד 30,000 עסקים, 30,000 עצמאים, עצמאים קטנים, יקבלו, אני אפילו לא קורא לזה פיצוי. בתנאים של היום, במציאות של היום, אני, אני קורא לזה דמי קיום, וחשוב מאוד שעשינו את זה. הגדלנו משמעותית את הסכומים לעסקים עם מחזור עד 300,000. אלף שקל בשנה, וזה לא היה פשוט, עם הרבה ויכוחים מול האוצר, אבל התעקשנו ועשינו את זה.